1 בלילה. 2:30 יש באוויר התגשמות חלום. תן לי כוח. הדרך ארוכה היא ורבה, רבה, הדרך ארוכה היא ורבה, כולם הולכים בדרך הצופה, צופה, כולם הולכים בדרך הצופה, אבל אני לבד צועד, הללו, הללויה, הללו. וואי, אתה גם? לגור בדירת פאר, לחשוב שאתה מיליונר, להתעורר אחר הצהריים ליד האשליות. ויאללה ביי סגונר ויעקב בת שנתיים תמר וסוחבת כל דבר, רגעים עלו תבנית ותמר תסחב מרית, ספת דרך חוסכות כל צלחת. תגיד לי מה יותר מתוק מדף מרק, מסברה טובה ברמב"ם. בתלם מתלת שבוצע ברחוב, גם ברחוב יחסה שכתב שבחתה נחמתה במהרה ברמה. וגם עולם הבא. יש לי אמא, אבא, אחיות ואחים, לבית באים גם שכנים אוהבים החבר'ה.